החגים, מתחילים להתחדש, פרשת בראשית, פרשת נוח. השתבח המלך, תודה לקדוש ברוך הוא, מה זה? פרשת נוח, השתבח שם עליה. זה שם מקליט? טוב, בסייעתא דשמיא, היום אנחנו נלמד גם על בין אדם לחברו, העניין של אהבת ישראל קצת נתחזק, וגם על פרשת השבוע, נקשר את הכל אחד ביחד. ראינו, איך אומרים, בזמן האחרון, הרבה הרבה חולשה בעניין הזה של החיבור בין האחים, שזה צריך הכי הרבה לקרב. הרבה אומרים, סילקו אותנו בבית הכנסת, כי אנחנו מדברים בבית הכנסת, או כי אנחנו לא שומרים על קדושת בית הכנסת, כל אחד לפי עניינו מה שאומר. אני חושב שהקדוש ברוך הוא הכי הרבה מה שסילק אותנו, שאנחנו נתעורר באהבת ישראל. נהיה פילוג גדול מאוד מאוד מאוד. המקום שזה אמור להיות בית כנסת, הכוונה המקום להתכנס, נהיה בינינו הרבה הרבה פילוגים. בין חרדים לחרדים, בין ספרדים לספרדים, בין ליטאים לספרדים. אין, יש איזה... בכלל, בין עמנו ששומרים תורה ומצוות לאלו שלא שומרים תורה ומצוות, נהיה הרבה הרבה פילוג. אמרתי בסייעתא דשמיא שאנחנו חייבים להתחזק בדבר הזה. זה נראה לי מה שהקדוש ברוך הוא הכי הרבה תובע מאיתנו. ראיתי שהחפץ חיים כותב, כך כותב החפץ חיים, החזון איש מכילה, החזון איש כותב, שכל מה שקרה את השואה, זה בגלל שהם היו חלשים במצוות שבין אדם לחברו. שזה הכי הרבה הקדוש ברוך הוא כועס. זה השם ברוך הוא רוצה שאנחנו הכי הרבה נתחזק. אז נראה כמה מקורות בעניין הזה, בעניין של בין אדם לחברו. אז ראשית כל, הייתי מקור נפלא בפרשה שלנו, על כנען. ידוע הסיפור, מה שחם עשה לאבא שלו, את הדברים הקשים, יש אומרים רבעו, יש אומרים סרסור, לא משנה מה, קיצור עשה לדברים קשים, מאוד מאוד, דברים לא טובים. וכתוב, דווקא את מי התקלל, האם חם התקלל או כנען התקלל, כתוב, ארור כנען, עבד עבדים יהיה לאחיו. כלומר, חם עשה את העבורות הכי הכי קשות בעולם, וחם לא קיבל שום כללה, לא כתוב ארור חם. מה כתוב? ארור כנען. אומר, אז אומר רבי חיים שמולביץ, רש"י אומר למה? כיוון שכנען הוא זה שהלך לספר, הוא הלך לאבא שלו ואמר לו, לאבא שלו שנוח נמצא במצב לא נעים. זה שהוא הלך להלשין, זה בעצם העונש שלו הגדול. ככה אומר רש"י. לכך הוזכר על הדבר ונתקלל. אומר רבי חיים שמולביץ בשיחות מוסר, שרואים על חם, למרות שהוא עשה עבירות קשות מאוד ביותר, אבל כנען, זה שהלך ודיבר, והוא כביכול גרם את כל הדבר הזה, רואים שזה שגרם, כלומר הוא לא שמר על כבוד הבריות, הוא הכי הרבה על הנאש. כל מה שאנחנו אומרים, ארור, מי זה ארור? ארור כנען, לא כתוב ארור חם. כך אומר, כתוב ברש"י, מפורש. זה פלא פלאות, איך אנחנו רואים בעצם כמה שאדם מאיש שמירת כבוד, אנחנו היינו, אם מסתכלים קצת יותר על ההתבוננות הזאת, אומרים, חם אמור הרבה יותר להתקלל, לא, כנען הוא זה שמתקלל. מצד שני אנחנו רואים ששם ויפת, הם לקחו את השמלה, והם כיסו את האבא שלהם, לכן כתוב ששם קיבל את המצווה של הטלית, ויפת זכה ובאו בניו לקבורה, איך כתוב? אז אנחנו רואים בעצם שמצד שני שהם זכו לשמור על כבוד הבריות, אז הם קיבלו מתנה שאדרבה, כתוב שכל המכבד את הבריות, אז גופו מכובד גם כן, ולכן גם כן הם התכבדו. אז רואים בעצם כמה שבעניין של בן אדם לחברו מקפידים עוד הרבה יותר מאשר בן אדם למקום. יש הרבה הרבה מה שאמרנו מקודם, שהרבה חסר בכבוד הבריות והרבה חסר בכבוד ואהבת ישראל. וצריך לדעת שהרבה אנשים גם כמתייחסים גם כבשם התורה ושם המצוות לשנוא את השני ולחלוק על השני ולהגיד על השני לשון הרע. ראיתי קטע מאוד מאוד מפליא בספר של הנציב מוולוז'ין. רבי נציב מוולוז'ין זה היה רבי נפתלי צבי יהודה ברלין מוולוז'ין. הוא כותב בספרו עמק דבר על זמן החורבן, והוא אומר שכל מה שהיה שנאת חינם בזמן החורבן, זה היה שנאת חינם לשם שמיים. רק הקדוש ברוך הוא לא רוצה צדיקים כאלו, ככה הוא כותב. כל אחד בעצם חשד בשני שהוא לא מספיק צדיק, וזה לא הולך בחומרות שלי, וזה הולך בחסידות כזאת, וכל אחד בעצם לתוך הקינה על כבוד השני, שם שמיים שר כוח, אומר, הקדוש ברוך הוא צדיק ואינו סובל צדיקים כאלו, ככה אומר הנציב. אני אקרא לכם את הלשון שלו. אומר הנציב מוולוז'ין, זה נקרא, נמצא במקור 2, בזמן החורבן היו עם ישראל דור עיקש ופתלתול. ואף שהיו צדיקים וחסידים עמלי תורה, אך לא היו ישרים בהליכות עולם. על כן, מפני שנאת חינם שבליבם זה את זה,
חשדו את מי שרואה נוהג שלא כדעתם ביראת השם שהוא צדוקי ואפיקורס, ובאו על ידי זה לשפיכות דמים בדרך הפלגה ולכל הרעות שבעולם עד שחרב הבית. ועל זה היה צדיק, צדוק הדין, כי הקדוש ברוך הוא ישר הוא ואינו סובל צדיקים כאלו, אלא באופן שהולכים גם בדרך הישר והליכות עולם ולא בקמימיות. זאת אומרת, אנחנו רואים דבר מאוד מאוד מפליא. כלומר, למרות שהיה ביניהם כביכול עניין של צדקות, אבל כל הצדקות הזאת הובילה לשנאת חינם, אומר הקדוש ברוך הוא, מכילה, לא רוצה את הצדקות הזאת. ידוע, מצד שני, בזמן אחיו, כתוב שאחיו דווקא בזמן שהם היו עובדי עבודה זרה קשים ביותר, היה ביניהם חיבור, כך כתוב, אומר הנביא, חבור, עצבים, אפרים, אנחנו. ועל זה דרשו בגמרא, שאפילו כאשר עם ישראל עובדים עבודה זרה, אבל אם הם מחוברים ביחד, אנחנו, אומר הקדוש ברוך הוא, אני עוזב אותם, מוותר להם. יש דבר מביא, יש גמרא מבהילה ביותר, מסכת בבא מציע, מה שכתוב על אברהם אבינו, שאברהם אבינו כל כך הקפידו איתו, על זה שהוא בעצם בא ולא התנהג מספיק בכבוד הבריות. יש כתוב ככה, כתוב, יוקחנה מעט מים, ורחצו רגליכם, אומרת הגמרא מסכת בבא מציע בדף פיו עמוד שני, אמר רבי ינאי ברבי ישמעאל, אמרו לו, וכי בערביהם חשדתנו, כלומר, הוא חשד את אותם מלאכים שמערבים, שמשתחווים לאבק רגליהם, כבר יצא ממנו ישמעאל. כלומר, אומר רשי הקדוש, שלמה יצא ישמעאל מאברהם? בגלל שהוא לא מספיק כיבד את המלאכים, כלומר, הוא חשד בהם שהם מערבים. זה דבר מאוד מאוד מפליא, איפה הקדוש ברוך הוא מקצין, כמובן שזה, איך אומרים, זה דבר שהוא חשבונות שמיים, אבל אנחנו צריכים לבוא ללמוד אלינו, בעצם שכמה הקדוש ברוך הוא בעניין של כבוד הבריות מקפיד. שאין דבר כזה שלצורך העניין אדם, אפילו לשם שמיים, הוא לא יכול לבוא לפגוע בשני. כמובן שמה, שזה לא דבר שהוא לצורך העניין מופרך. כולם היו עובדי עבודה זרה, רוב העולם היו עובדי עבודה זרה, וזה זה שאומר להם שהם חשודים כערבים, זה לא איזה משהו רחוק, דבר שהוא מאוד מאוד קרוב. עד רבה, אברהם אבינו כתוב שהוא חיבר 400 פרקים במסכת עבודה זרה. יש לו 400 פרקים במסכת עבודה זרה אל אברהם אבינו, ככה גמרא אומרת. ובכל אופן, הקפידו איתו כל כך, דקדקו איתו כחוט השערה, לבוא ולמד אותנו כמה הקדוש ברוך הוא מקפיד בעניין של בן אדם לחברו. זה הדבר הגרוע ביותר. ולכן אנחנו הכי הרבה צריכים להתחזק בדבר הזה. רואים, הרבה אנשים כביכול באים ויכולים לבוא לפגוע בשני, והכל בשם התורה הקדושה, לבוא להגיד על השני לשון הרע. ואנחנו צריכים לדעת ולהתחזק. אפילו מי שכביכול נקרא בעינינו אדם שהוא בא ופוגע בעם ישראל ומצייר את עם ישראל, עדיין אנחנו לא אמונים על התורה הקדושה לבוא ולדבר עליו לשון הרע. כי הדיבור לשון הרע זה עושה נזק יותר מאשר תועלת. אנחנו צריכים להתחזק באהבת ישראל כמה שיותר. להבין שיש כאלו שיש להם, אין להם דעת. חסר להם דעת. זה שחסר לו דעת, זה לא אומר שאנחנו צריכים לשנוא אותו. אני בשבת אמרתי לילדים שלי, הם סיפרו, אבא, תראה איך הם מרביצים, תראה איך הם פה, לא משנה, לא צריך להרחיב על מי. אמרתי להם, אני משאל לכם משל למה הדבר דומה. אם היה לנו אח, לא עלינו, שהוא, אח הזה מסכן, פגוע בנפשו, והוא מרביץ ומעליב וצועק, האם היינו צריכים לבוא לקלל אותו בשביל זה? צריכים להרביץ לו בשביל זה? לא. היינו מבינים שיש לנו אח מסכן, חסר דעה, שזה אתה לא צריך לזה, את רבה, תרחם עליו, תתפלל עליו, וזה מה שאנחנו נלמד היום בעזרת השם בחנוך. וזה גם כן הסיפור פה. גם כביכול שאתה לפעמים יורדים עליך ומדברים עליך וכולי, החרדים, אנחנו לא אמונים לבוא ולסנוע את הבריות. אנחנו עד רבה אמונים כמה שיותר לבוא ולעורר אהבה. מאיתנו מצפים שאנחנו האנשים הבוגרים צריכים כמה שיותר לעורר אהבה, להתחזק בדבר הזה מאוד מאוד, לחזק, כמה שיותר לחזק בדבר הזה, דבר שהוא מאוד מאוד חסר. וזה הדבר שהקדוש ברוך הוא הכי הרבה, הכי הרבה מחכה איתנו שאנחנו נתחזק בעניין של אהבת ישראל. ברוך השם, תורה, לא חסר תורה בדור הזה. זה נראה לי שדור שיש בו הכי הרבה תורה. הכי הרבה, אין אחד שלא יודע הלכות, כל אחד, אתה הולך, אתה מלמד הלכות, כולם יודעים הלכות, כולם יודעים הכל. מה שחסר לנו באמת זה עניין של כבוד הבריות. שזה אנחנו הכי הרבה הרבה צריכים להתחזק. אנחנו הכי הרבה. יש דבר יפה מאוד שראיתי בספר דבש השדה, על מה שכתוב שאברהם אבינו, ידוע שהקדוש ברוך הוא בא ואמר לו, שישחט את יצחק בנו. וזה הייתה פקודה מאת הקדוש ברוך הוא. וכאשר בא המלאך אומר לו, אל תשלח ידך לנער, פה לא פתאום בא הקדוש ברוך הוא. בהתחלה הקדוש ברוך הוא אומר לו לשחוט, ואז המלאך אומר לו לא לשחוט. אז הוא שואל, למה שהקדוש ברוך הוא פונה אליו ואומר לו לשחוט, ואז אחר כך המלאך אומר לו לא לשחוט, למה? אז אני צריך להגיד גם כן שהקדוש ברוך הוא יגיד לו לא לשחוט. והתשובה היא לכך, ככה הוא מביא בדרך משל, שכאשר אתה צריך לבוא ולפגוע בשני, זה רק אם השם בעצמו יתגלה אליך, אז תוכל לעשות את זה.
לכן בשביל לפגוע ביצחק היה צריך את הקדוש ברוך הוא שיתגלה לאברהם, אבל בשביל שלא ישלח ידו אל הנער מספיק את המלאך לבוא להגיד. כלומר אנחנו רואים מפה שעד רבה שכמה שבעצם אנחנו צריכים להתחזק בעניין של כבוד הבריות, שאדם לא יכול לבוא ולהגיד אני לצורך העניין יש לי היתר, זה הבן אדם הזה רשע, זה ערב רב, אנחנו לא אמונים לדעת מי זה ערב רב ומי זה רשע ומי זה, אנחנו צריכים לדעת מה אנחנו צריכים להתחזק בשבילנו. יש כל כך, התורה הקדושה, כל כך תורת חיים, אנחנו בפרט החומש הראשון שאנחנו עכשיו חומש בראשית נכנסנו אליו, זה הכי הרבה מלמד אותנו עניין של דרך ארץ, רואים שכמה הקדוש ברוך הוא בעצם מעריך בתורה הקדושה, בעוד שבכל נקודה קטנה בחומשים השניים אנחנו מדקדקים, מאות ו' אנחנו מדקדקים ככה, מאות ב' אנחנו מדקדקים ככה. מצד שני, פתאום מגיעים למשל דוגמה לסיפור של אברהם אבינו והעבד שלו, התורה כופלת פעמיים את הסיפור והוא הלך, ועוד פעם את הסיפור, הגמרא אומרת, כתוב, יפה שיחתם של עבדי אבות יותר מתורתם של בנים. כלומר, ללמד אותנו כמה אנחנו צריכים להישמר בדיבורנו, שזה אפילו יותר יפה מתורתם של בנים, כלומר, יותר מכל הדקדוקים שאנחנו מדקדקים, בעוד ו, בעוד ה, וכל מיני דקדוקים שאנחנו מדקדקים, מהתוספת הזאת לומדים עוד הלכה, נכון? הכל זה בעצם חשוב, אבל כתוב בגמרא הקדושה, יפה שיחתם של עבדי אבות יותר מתורתם של בנים. כלומר, הקדוש ברוך הוא יותר רוצה שאנחנו נתחזק בעצם בעניין של שמירת הדיבור, וזה החשוב. ועל זה באמת כתוב בגמרא הקדושה, כתוב במשנה, אם אין דרך ארץ, אין תורה. מה זה אומר? כלומר, אדם צריך תחילה לתקן את עצמו במידות. וזה בעצם החומש שלנו, חומש בראשית, בא ללמד אותנו תחילה, אנחנו צריכים לתקן את עצמנו במידות. כלומר, זה הדבר הראשון שאנחנו צריכים לעבוד על עצמו, לעצמנו. הדבר הראשון, איך אנחנו מתקנים את עצמנו במידות? איך אנחנו בעצם גורמים כמה שיותר להיות יהודים טובים? רב חיים ויטל כותב בספר שערי קדושה, ככה הוא כותב, שמי שחסר לו משהו בשלמות של המידות, כלומר הוא עדיין לא תיקן את המידות שלו כמו שצריך, הוא חסר לו בשלמות של כל תרי"ג מצוות. למה? כי המידות זה בעצם זה השורש לכל תרי"ג מצוות. כאשר אדם חסר לו בשלמות המידות, חסר לו בשלמות של כל תרי"ג מצוות. כל מצווה ומצווה בעצם היא מקבלת חיות מאותה מידה שאדם לצורך העניין, איך הוא ינהג בה יותר בכבוד הבריות, יותר בעבודת הבריות. זה בעצם העבודה שלנו. כתוב, הגאון מווילנה כותב, עיקר חיות האדם היא שבירת המידות, ואם לאו, למה לא חיים? כך כותב הגאון מווילנה. זה עיקר החיות של הבן אדם. הרב חיים מוולוז'ין כותב, שכל האדם, מה שהוא נברא, זה רק להועיל לאחרים. זה בעצם בשביל זה שנבח ברא אותנו. כמה שיותר אנחנו צריכים לבוא ולהועיל לאחרים. ולכן האדם, כל אשר ימצא בכוחו, צריך לעשות את הדבר הזה. וזה העבודה שלנו, כמה שיותר. כתוב, ראיתי דבר נפלא בעצם מה שהחזון איש אומר. החזון איש אומר, בכמה היהדות של אדם נמדדת, כמה הוא יהודי, לפי מה שהוא עושה בשביל השני. כמה שאתה יותר רוצה בשביל השני, יותר נמדדת את היהדות שלך. כך אומר החזון איש. פעם שאלו את החזון איש, כתוב את זה בספר מעשה איש, מה הדרגה הגדולה ביותר שאדם יכול להגיע אליה? חשבו התלמידים לסיים את כל הש"ס ולדעת אותה בעל פה, חשבו התלמידים, איך אומרים, להגיע לאיזה תעניות משבת לשבת, אמר להם, הדרגה הקבועה ביותר בעולם זה לעבור את כל החיים האלו בבלי שאדם יפגע בשום יהודי. זה הדרגה הקבועה ביותר שאדם צריך לדעת. זה העבודה הגדולה ביותר שאנחנו צריכים לבוא ולהגיע כאן בזה העולם. וזה, רואים כל כך כמה הקדוש ברוך הוא מקפיד. אמרתי בסייעתא דשמיא, שיתחזק בדבר הזה, וזה דבר שבאמת צריך חיזוק. אמרתי שכל שבוע ככה, ההתחלה נלמד קצת משהו בעניין של תיקון המידות, ככה לתקן את עצמנו, אז הנה היום אנחנו בעצם מתחזקים בעניין של חומרת הציור וחומרת הפגיעה שלא לפגוע בשום יהודי. וראיתי גם כן סיפור נפלא בדבר הזה, ואז נעבור גם כן לקשר את זה לשיעור שלנו, הפרשת נוח. ראיתי סיפור מאוד מאוד נפלא על אחד מגאוני הדורות, השם שלו היה רבי דוד בחר. רבי דוד בחר הוא היה חכם בטורקיה, הוא היה בזמנו של הנודע ביהודה לפני כ-200 שנה. אותו רק להבין מה הגדלות שלו בתורה. מי שמכיר קצת את המכתבים של הנודע ביהודה, הנודע ביהודה הוא מאוד מאוד חריף ומאוד חד, וכל דבר שהוא מדבר הוא ישר, איך אומרים, כותב, למשל דוגמה שהוא כותב על החסידים, הוא כותב, צדיקים ילכו בם והחסידים ייכשלו בם. ככה הוא בעצם, יש לו אמירות חדות. מצד שני שהוא כותב מכתב לרבי דוד בחר, ככה הוא כותב, אני יושב ורועד ברגליי והרכבתן דל עדן נקשן, ככה הוא כותב, מרוב החריפות שלו בתורה. סיפור עם רבי דוד בחר להבין כמה בעצם חשוב, כמה חמור העניין של לצייר יהודי. רבי דוד בחר היה צריך, הבן שלו אמור להתחתן, והחתונה הייתה במקום רחוק. וכמה שעות לפני החתונה הוא יוצא עם עגלה, עם סוסים, משום מה היה עיכובים בדרך. אז אמנם לא היה פקקים, אבל העגלה נוסעת בעצלתיים. רבי דוד מסתכל בשעון שלו, והוא רואה שהחופה מתקרבת, הוא אומר לה,
לנהג, תן גז יותר מהר, יותר תאיץ בסוסים, תלחיץ את העניינים וכו'. כמה שהוא ישתדל, כמה שהוא הצליח, ועדיין אנחנו רואים שמתקרבים, ועדיין אנחנו רחוקים מהיעד ומתעכבים. עוד יותר הוא בעצם אומר לו לעגלון, אנחנו מאחרים, כולם מחכים לנו לחופה, תזדרז כמה שיותר וכו'. עד שכבר רבי דוד בחר, כבר פקעה סבלונותו, ואז הוא אמר לו, שלימה זה לשכמוך, שלימה זה הכוונה בעברית שלומיאל שכמוך, זאת אומרת, אתה, אני לא יוצלח שכמוך, במילים אחרות, אתה תתחיל להזדרז קצת, מה קורה איתך? ככה הוא צעק עליו. טוב, הבעל הגלה אומר לו, אין ברירה, אני מנסה כמה שאני יכול, מנסה. טוב, הגיעו, בסופו של דבר הגיעו לחתונה באיחור, רבי דוד ירד מהעגלה ויורד לעשות את החופה. עשה את החופה, תוך כדי החופה הוא נזכר מה שקרה לו בעצם הסיטואציה עם העגלון, ואז חיכה מהר מהר לסיים את החופה, ואז הוא שאל האם העגלון עדיין פה. אומר לו, רבנו, עכשיו החתונה של הבן שלך, עזוב אותך מהעגלונים, מה עכשיו העגלונים? אמר להם, אני צריך לדעת אם העגלון עדיין פה. אמרו לו שהעגלון נסע. באמצע החתונה הוא ביקש לזכור עגלון אחר, שהעגלון הזה קצת יותר מהיר, וייסע אחרי אותו עגלון, ינסה להשיג אותו. וככה נסע אחריו כמה שעות, עד שהוא הגיע אליו, והוא בא אליו ואומר לו, אני אבקש ממך מחילה, שכעסתי עליך ואמרתי לך שאתה שלומיאל, ואני מצטער. אומר לו, לא שאתה מבקש מחילה, אני לא מוכל לך. לך אמר לו אותו עגלון. אומר לו, מה? אני אבקש ממך מחילה, יהודי, מבקש מחילה תמך. הוא אומר לו, לא, אני לא מוכל לך. טוב, אז אומר לו, אתה רוצה למחילה? רק אם אתה תסכים לתת לי חצי מהעולם הבא שלך. ככה אני מוכן. זה ההסכם בינינו. רבי דוד בחר ללא איסוס מיד. בא, אומר, נותן לך חצי מהעולם הבא שלי, העיקר שתמחה לי. אני קורא לכם את הלשון, זה כתוב את זה בספר שאלה אביך ויגיד לך, שם הוא כותב, ורצה לתת לו כל עונו בהתחלה. רבי דוד בחר, רצה לתת לו את כל הכסף שלו, ולא הסכים, אמר, לא מוכן. עד שנתן לו חצי עולם הבא שלו. בהתחלה אומר לו, את כל מה שיש לי, את כל הכסף, את כל הרכוש שלי אתה מקבל. העיקר תמחה לי, לא הסכים. עד שאומר לו, ניתן לך חצי מהעולם הבא שלי, רק אז הסכים למחול. רואים כמה מקפידים היו גדולי ישראל בעניין הזה, וכמה היו כל כך, כלומר, בן אדם רגיל היה אומר, טוב, אני ביקש ממנו מחילה, מה, אנחנו אומרים, מה אני אשם לו שהוא, אנחנו אומרים, ככה מתעקש, רוצה לסחוט אותי במילים אחרות, ככה, לא. הקפידו על כך שלא לצייר שום אדם, ולכן, זה העבודה שלנו בעולם הזה, רבותיי יקרים, העבודה שלנו, כמו שהחזון איש כותב, שהדרגה הגבוהה ביותר שיהודי יכול להגיע אליה, זה לעבור את כל העולם הזה בלי לפגוע ביהודי אחד. וזו העבודה שלנו, שאנחנו צריכים כמה שיותר להתחזק בכבוד הבריות, כמה שיותר לחזק את השני. אז זו העבודה שלנו. אנחנו בפרשה שלנו, פרשת נוח, רואים על נוח, כתוב עליו, איש צדיק, תמים היה בדורותיו, את האלוהים התהלך נוח. אומר הגמרא הקדושה, כך כתוב מסכת סנהדרין בדף ק"ח, שגם על נוח נחתם גזר הדין. כלומר, גם הנוח כביכול היה אמור להיות גם בתמונה הזאת של המבול, אלא שמצא חן בעיני השם שנאמר, וניחמתי כי עשיתים, בסוף הפרשה הקודמת, פרשת בראשית, ונוח מצא חן בעיני השם. כך כתוב. באמת, אנחנו צריכים לבוא ולהבין, את הגמרא הזאת היא קצת תמוהה, שאתה אומר שגם הנוח נחתך גזר הדין, מאוד שאנחנו יודעים שהתורה הקדושה בעצמה מעידה, נוח איש צדיק, תמים היה בדורותיו, התורה בעצמה מעידה, אז מה אתה אומר לי שגם הנוח נחתך גזר הדין, זה לא מובן הדבר הזה. עוד דבר, איך פתאום שנוח מוצא חן בעיני השם, השם אמר, טוב, אכן שאתה מוצא בעיני, אז אני אבוא ואמחה לך, מה זה, השם בך יכול לקבל פה שוחד, מה פתאום עבר פה בעצם, איך התהפך הכל מזה שהשם בך רצה לבוא ולחלות את נוח, על כך שהשם בך ויתר לו. אז זה העבודה שאנחנו צריכים לבוא להבין, וזה אנחנו נלמד את זה בעזרת השם בך ונקשר גם כן את הכל לעניין של כבוד הבריות. אז ידוע שכתוב שנוח הוא היה הצדיק הראשון, שהוא הפך את מידת הדין, מידת הרחמים, כך כתוב בתורה הקדושה, כתוב, ויזכור אלוהים את נוח ואת כל החיה ואת כל הבהמה, כך כתוב, ויהבר אלוהים רוח וישוקו המים. אומר רש"י הקדוש מיד על ויזכור אלוהים, מה זה ויזכור אלוהים? ויזכור אלוהים זה השם מידת הדין. כלומר, בהתחלה השם בך היה, השתמש במידת הדין, ונהפכה לו למידת הרחמים על ידי תפילת הצדיקים. ורשעתם של רשעים הופכת מידת הרחמים למידת הדין, שנאמר, ויער השם כי רבה ראת האדם, ויאמר השם מחב ומידת השם מידת הרחמים. כלומר, רואים ככה, שימו לב, אצל הרשעים, איך הקדוש ברוך הוא קילה אותם?
במידת הרחמים השם בחקילה אותם, בשם השם. איך כתוב? וירא אדוני כי רבה ראת האדם, ויאמר אדוני אמחה. איך השם בח מוחה אותם? עם שם השם, שם הרחמים. איך השם בח ריחם על נוח? איך כתוב? ויזכור אלוקים במידת הדין. כלומר, מה אומר ללמד אותנו? שהצדיקים יכולים לבוא להפוך את מידת הדין למידת הרחמים, וזה העבודה שנוח עשה. אז באמת פה צריך לבוא ולהבין דבר מאוד מאוד מפליא. מצד אחד אנחנו רואים שבדור המבול היה בו שתי מצבים קיצוניים מאוד מאוד מאוד. מתחילה דור המבול שהם השחיתו את דרכם, אז לא רק בעצם הם עוררו דינים ממידת האלוקים, ממידת הדין, הם עוררו דינים אפילו ממידת הרחמים, עד כדי כך, אפילו במילים אחרות, איך אומרים, לבוא לבטות את זה, כלומר אפילו את הקדוש ברוך הוא, את הרחמנות, הם הצליחו לבוא ולגרום אותו, להפוך אותו לדין, זה עד כדי כך. ועד שבא נוח ולוקח את מידת הדין הקשה ביותר והופך אותה מידת הרחמים. ופה צריך לעבור להבין, מה זה? מה שכתוב ברש"י הקדוש, ונהפכה מידת הרחמים על ידי תפילת הצדיקים. למה לא כתוב על ידי תפילת נוח? הרי נוח התפלל. למה לא כתוב על ידי תפילת הצדיקים? תפילת נוח היה צריך להגיד. אז צריך לבוא להבין דבר נפלא, ואז אפשר להבין את זה, לפי מה שהגמרא אומרת במסכת סוכה, כתוב ככה. הגמרא אומרת, לגבי יצחק אבינו כתוב, ויעתר יצחק לאדוני לנוכח אשתו, כי הכרה היא. כך כתוב. ויעתר לו השם. כלומר, השם בך בעצם ריחם על יצחק אבינו, אבל איך כתוב, לנוכח אשתו כי הכרה היא, אומר רש"י. למה אני, אומרת הגמרא, רש"י מביא את זה גם כן, הגמרא, למה נמשלה תפילתם של צדיקים כעתר, מה זה עתר הכוונה? זה כמו עת חפירה. מה העתר זה מהפך את התבואה בגורן, ממקום למקום? אף תפילתם של צדיקים מהפך את דעתו של הקדוש ברוך הוא, מידת האכזריות למידת הרחמים. כלומר, הצדיקים בעצם זה העבודה שלהם, לבוא ולהפוך את כל מידת הדין למידת הרחמים, זה העבודה שלהם. וזה מה שרש"י הקדוש מלמד אותנו, שנוח זכה להפוך את מידת הדין למידת הרחמים בזכות התפילה שלו, שהתפילה שלו הייתה תפילת הצדיקים. הכוונה שהוא התפלל כמו שהצדיקים מתפללים. איך הצדיקים מתפללים? הופכים את מידת הדין למידת הרחמים. גם כן ככה נוח הפך את מידת הדין למידת הרחמים. יפה מאוד. ובאמת אפשר לבוא ולהבין גם כן לפי זה דבר נפלא מאוד מאוד. אנחנו בתחילת הפרשה הקודמת, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, אז רש"י הקדוש כותב, כתוב, לא כתוב בראשית ברא הוויה, איך כתוב בראשית ברא אלוקים. מה זה אלוקים? אלוקים מדידת הדין, ידוע. אז רש"י מביא את המאמרה שהרבה מזכירים, שבתחילה עלה מחשבה לברות במידת הדין, וראה שאין העולם מתקיים, כלומר העולם לא יכול להתקיים בצורה כזאת, עמד והקדים מידת הרחמים ושיתפה מידת הדין, והיינו דכתיב ביום הסוד אדוני אלוהים ארץ ושמיים. כלומר רואים שבסופו של דבר הבריאה היא הייתה משותפת ממידת הדין ומידת הרחמים. כך כתוב בהמשך ברש"י, וזה דבר מאוד מאוד מפליא. שהרבה שואלים, זה כתוב את זה בהרבה מפרשים, רבי נתן מברסלב בליקוטי הלכות שואל את השאלה הזאת. מילא בן אדם יכול לעשות פתאום חישוב מסלול מחדש. זאת אומרת, בן אדם רואה פתאום את התוכנית, למשל דוגמה איזה קבלן, פתאום הוא מבין שפה צריך לתת יסוד כזה, פה צריך לתת יסוד דבר כזה, הוא פתאום יכול לבוא להבין שעם התוכנית קצת אפשר לשנות את המהלך. אז הקדוש ברוך הוא, אין דבר כזה שינוי מסלול, אין דבר כזה חישוב מסלול מחדש. אין דבר כזה. הרי השם בך צופה את כל הבריאה, והוא יודע מראש מה יהיה. אז מה זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא פתאום רואה שהעולם לא יכול להתקיים מידת הדין, עומד ומשתף בו מידת הרחמים? זה לא מובן הדבר הזה. כן, מה זה? וכי אדם הוא להינחם? יש בזה כמה וכמה תירוצים. אז נסביר את זה לפי מה שכתוב הבעל שם טוב הקדוש, וזה גם כן קשור, מה שקשור אלינו, מה שאמרנו. הבעל שם טוב הקדוש כותב מפורש שזה לא בעצם שינוי מסלול, לא. המסלול היה בתחילה כך, לברוא את העולם מידת הדין, ועל ידי כך להפוך את מידת הרחמים, כדי שאנחנו נבוא ונלמד, כדי שהצדיקים יבואו וילמדו, בעצם שלבטל את, שתמיד יש מידת הדין בעולם, לבוא ולהפוך את הדין לרחמים. זה העבודה שלנו. כמו שהגמרא אומרת, כמו שהזכרתי מקודם, שעמידת הצדיקים היא בעצם כמו אתר, התפילה שלהם כמו אתר להפוך מידת הדין למידת הרחמים. הקדוש ברוך הוא עשה את האבות ואת האימהות עקרים, עקרות, למה? כי השם ברוך הוא בעצם מתאבל לתפילתם של הצדיקים, כלומר, שהם יבואו ויהפכו תמיד למידת הדין למידת הרחמים. זה העבודה שהשם ברוך הוא רוצה. זה התכלית, כלומר, כשיש, כלומר, מידת הדין, יש חטאים, יפה. יש חטאים, יש דינים בעולם, והקדוש ברוך הוא רוצה תמיד שהצדיקים יבואו וישנו על ידי תפילה. זה העבודה שלנו. וזה בעצם הרעיון של בראשית ברא השם, בהתחלה אלוקים, אחרי זה הפך השם בך למידת השם, שאנחנו נבוא ונלמד מזה, שזה העבודה שלנו בזה העולם. כלומר, העבודה שלנו תמיד בזה העולם, הוא איך אנחנו הופכים מידת הדין למידת הרחמים. זה העבודה שלנו. זה העבודה של הצדיקים. כמה שיותר תמיד לבוא ולהתפלל לדור, כמה שיותר לדהוג לדור. רבנו הקדוש מביא את הגמרא,
יש הגמרא אומרת שכל העולם, כל אחד צריך לומר שכל העולם כולו נברא בשבילי. אז רבנו אומר, מה התוצאה בזה? מה זה נברא בשבילי? בשביל זה אני צריך לבוא להשתלט על כל העולם, אלא מה? רבנו אומר, לכן אני צריך לבוא לראות בתיקון העולם. אומר רבנו, איך רואים בתיקון העולם? על ידי שמתפללים על העולם, כלומר, אדם מקבל אחריות על העולם. כלומר, פתאום הוא מקבל על עצמו איזו אחריות מסוימת, מתחיל להתפלל על הדור. זה בעצם נקרא כל העולם כולו נברא בשבילי. כלומר, וזה העבודה שלנו, שהשם ברוך מצפה מאיתנו. רבנו הקדוש בליקוטי מוהר"ן, בתורה א', חלק שני, כותב, שאיש הישראלי נברא כדי שיהיה לו ממשלה על המלאכים. זה העבודה בעצם, בשביל זה אנחנו נבראנו. להגיע למצב כזה שאנחנו נוכל למשול על המלאכים. מה זאת אומרת למשול על המלאכים? שעד כדי כך אנחנו יכולים לבוא ולשנות שינויים בבריאה, הידי שבעצם אנחנו הופכים מידת הדין ומידת הרחמים, וזה העבודה שלנו, שבזה אנחנו נשלחנו לזה העולם הזה. כמה שיותר לבוא ולהתפלל, כמה שיותר לבוא ולהמתיק, אנחנו כל אחד ואחד שזוכה לשמור תורה ומצוות, הוא בעצם מין שליח ציבור של כל הדור הזה, לבוא ולהתפלל על הדור הזה, כמו שאנחנו נראה עוד רגע, בדיוק מה שנאמר על נוח ברעיון הזה. בכל אופן, זה העבודה שלנו, נפלא ביותר. גם כן, כמו שהזכרנו, גם כן תפילת הצדיקים הופכים מידת הדין ומידת הרחמים, והשם ברוך רוצה שאנחנו נלך בדרכיו. בשביל זה השם ברוך עשה לנו מין דוגמה. מהי הדוגמה? תראו איך אני בראתי את העולם מידת הדין. איך הפכתי אותו? מידת הרחמים. אתם תלמדו מזה. תלמדו מזה שזה בעצם אני רוצה ממכם. זה בבחינת והלכת בדרכיו, כמו שכתוב, שמהו רחום אף אתה רחום, מהו גומל חסדים אף אתה גומל חסדים. גם בעצם אנחנו בעצם נבוא ללמוד בקדוש ברוך הוא, שהנה השם ברוך בתחילת הבריאה מה עשה? הפך למידת הדין ושיתף איתה מידת הרחמים, כדי שאנחנו נדע תמיד שזאת העבודה שלנו. נפלא ביותר. וזה באמת, כמו שאנחנו רואים, שהקדוש ברוך הוא ברא את הצדיקים. גמרא מביאה איזה מסכת מועד קטן, על הפסוק צדיק מושל יראת אלוקים. אומרת הגמרא, אני מושל באדם. מי מושל בי? אומרת הגמרא, צדיק. שאני גוזר, גזרה ובטלה. כלומר, הקדוש ברוך הוא הביא את הצדיקים, שהצדיקים מושלים כביכול על הקדוש ברוך הוא. שהם יכולים לבוא להפוך את מידת הדין, מידת הרחמים. יכולים לבוא לשנות גזרות. אז זה העבודה שלנו, בזה העולם. באמת כמו שאנחנו רואים, בזוהר הקדוש כך כתוב בזוהר, בפרשת בראשית, כתוב דבר נפלא, אומר הזוהר כך, מן דידע לקשרה ייחודה זה, מה הכוונה בזה? שם בעצם מדברים שם על עניין להפוך מידת הדין מידת הרחמים, זכה חולקה, כלומר אשרי חלקו, רחים הוא לעילה, רחים הוא לתתה, כלומר הוא אהוב למעלה ואהוב למטה, קודש הבריך הוא גזיר והוא מבטל, הקדוש ברוך הוא גוזר גזרות והבן אדם הזה מבטל, וכולה התברכה כדקה יהות, כן, כולם בעצם, כל הברכות מתברכים בעצם כראוי, ולא השתכח דינה בעלמה, כל דינים מתברים מתבטלים, ולא השתכח דינה בעלמה, זכה חולקי בעלמה דין ובעלמה דעתה, דאו לתתה דכתיב וצדיק יסוד עולם, דאו קיומה דעלמה, כלומר אותו הצדיק הוא צדיק שהוא קיום של העולם, אחד כזה שיודע לבוא להפוך מידת הדין מידת הרחמים. אז זה באמת העבודה שלנו פה בעולם הזה, שזה גם מחזק מאוד מאוד באמונה. למה? לפעמים אדם מתכנן כל מיני תוכניות מסוימות, הקדוש ברוך הוא משנה לו את התוכניות, והוא חושב שזה מין שינוי מסלול, מה השם ברוך בעצם משנה לי את המסלול, צריך לדעת שזה המסלול מראש, רק מה הקדוש ברוך הוא עשה לך, הוא עשה לך את זה בצורה שאתה לא תדע מראש את המסלול, השם ברוך עשה לך מין מסלול כזה שאתה לא תדע, שפתאום אתה חושב שזה שינוי מסלול, ואתה לא מבין שזה המסלול בעצם, למה אתה צריך ללכת בצורה כזאת, אחרי זה להמשיך ככה, לא יודע למה, אבל יש לשם ברוך בעצם איזו תוכנית מסוימת, למשל דוגמה כמו בבריאת העולם, מה השם ברוך עשה, ברא את העולם את הדדין, הפך אותו מידת הרחמים, למה ללמד אותנו גם כן? זה לא שינוי מסלול, אומר הבעל שם טוב הקדוש, זה המסלול מראש, המסלול היה ככה, לברוא בצורה כזאת, להפוך את מידת הרחמים, שאנחנו נבוא ונלמד את זה. אז זה בעצם נפלא ביותר. אז אם ככה, הבנו שזה העבודה של הצדיקים, וזה העבודה מה שציפינו מנוח, וזה העבודה של כל אחד ואחד מאיתנו. עכשיו צריך לבוא להבין באמת, איפה נוח התפלל, איפה ראינו בכלל שנוח התפלל. ראינו שרשי הקדוש כותב שהתפילה של נוח הצליחה להפוך את מידת הדין ומידת הרחמים. איפה ראינו שבכלל נוח התפלל? אז כתוב ככה במדרש, שמדרש שאומר, וידבר אלוקים אל נוח לאמור צא מן התיבה. מה זה צא מן התיבה? אומר המדרש, צא מן התיבה, זה הפסוק בתהילים, כתוב, הוציאה ממסגר נפשי להודות את שמך, בי יכתירו צדיקים כי תגמול עליי. אומר המדרש, הוציאה ממסגר נפשי, זה נוח, שהסגור בתיבה י"ב חודש. להודות את שמך, לתת הודיה לשמך. בי יכתירו צדיקים, יתקללו מצדיקיה, כי תגמול עליי, שגמלת עליי ואמרת לי צא מן התיבה. זה ככה כתוב, שנוח התפלל את הפסוק הוציאה ממסגר נפשי. נכון, אנחנו יודעים את זה, שדוד המלך אמר את זה הוציאה ממסגר נפשי. אז אומר המדרש, שמי שבעצם אמר את זה הראשון, זה נוח. נוח ביקש שהקדוש ברוך הוא יוציא אותו מן התיבה. מה הרעיון? באמת אנחנו רואים שאז כתוב, ויזכור אלוקים את נוח. אז מה בעצם אנחנו רואים? באמת נוח התפלל.
נוח התפלל, ואז כתוב ויזכור אלוקים את נוח, ובעצם כמו שהזכרנו מקודם ברש"י הקדוש, שמידת הדין נהפכה מידת הרחמים, ועל ידי כך בעצם הדין הומתק. כך כתוב. אז באמת, צריך לבוא ולהבין טוב, אז מחילה מבוד נוח. אז למה הוא התפלל כל כך מאוחר? למה הוא לא התפלל לפני זה? למה דווקא אז הוא התפלל? למה הוא לא התפלל עוד לפני זה? אומר הזוהר הקדוש בפרשת נוח מדרש הנעלם, אומר ככה, תנו רבנן, מה השיב הקדוש ברוך הוא לנוח כשיצא מן התיבה וראה כל העולם חרב? הוא ראה את כל העולם פתאום, כל העולם חורבן, והתחיל לבכות עליו. כלומר, הוא רואה את כל העולם חרב ונוח מתחיל לבכות על העולם, ואמר, ריבון של עולם, נקראת הרחום, היה לך לרחם על בריאותיך. ישיבו הקדוש ברוך הוא, ככה ששמח אומר לנוח, רעיה שתיה, אתה רואה שותה, כאן אמרת דעה ולא בזמנה דאמרית לך ולשנה רכיכה, לכתיב עשה לך תיבת עצי גופר, ואני הנה מביא את המבול לשחט כל בשר. כלומר, בהתחלה השנבח אמר לו, עשה לך תיבת עצי גופר, הוא ביקש ממנו, בבקשה, לא סתם השנבח אומר לו, 130 שנה תעשה את התיבה, יש בזה מטרה מסוימת. ואומר השם לנוח, כי אותך ראיתי צדיק לפני בדור הזה, כולי התעכב הייתי עם החלום, כל כך הרבה התעכבתי איתך, ואמרית לך, למה אמרתי לך את זה בדילתא, תבעי רחמין על עלמה, כל מה שאמרתי לך את זה בשביל שתבקש רחמין על העולם, ומחדן זה שמעת, להשתתף על בטובתה, איך שאתה שמעת שאתה תתנצל בתיבה, לא אל בליבך בשוטה זה עלמה, כלומר, אתה כבר לא אכפת לך עכשיו מהצר של העולם, ועבדת תיבותה והשתזפת, כלומר, אתה עשית לעצמך את התיבה וניצולת, ככה שם בחומר לנוח. וכאנדי תביד על מה עכשיו שהעולם הזה נאבד, פתחת פרומח למעללה קדמי, בעיה ותחנונים, עכשיו אתה פותח את פיך לבקש ממני רחמים ותחנונים, כיוון לחזה נוח כך, איך שנוח רואה כך, הקריב הלבן וקורבנים, כלומר הוא הקריב עולות וקורבנות, לכתיב ויקח מכל הבהמה הטהורה ומכל העוף הטהור, ויעל עולות במזבח. אמר רבי יוחנן, בואו ראה מה בין הצדיקים שהיו לישראל אחר כך, ובין נוח. שנוח לא הגן על הדורו ולא התפלל עליו כאברהם, ונוח התעכב עמו הקדוש ברוך הוא ואמר לריבוי דברים שמה יבקש עליהם רחמים, ולא השגיח ולא ביקש עליהם רחמים, ועשה תיבה ונאבד כל העולם. כלומר, תראו את ההבדל בין נוח לבין אברהם אבינו, למשל דוגמה, לבין משה רבנו. כתוב בה, כך כתוב בחתם סופר על עניין של נוח ועניין של חנוך, ואומר שיש לשאול שאלה, למשל דוגמה, אברהם אבינו, אנחנו יודעים שהוא לא זכה להגיע לדרגת המלאכים. ככה כתוב, למשל דוגמה חנוך, כתוב שהוא הפך להיות מלאך, מלאך מתת. ואברהם נפטר כאחד האדם, נכנס וסיים את החיים כמו אדם פשוט, לכאורה כמובן, ולא הגיע לדרגת המלאכים. אומר, יש לשאול שאלה, האם אפשר לבוא להגיד שחנוך או נוח יותר גדולים מאשר אברהם? אומר החתם סופר כך, שאברהם אבינו אמר, וכמה יהיה אם יהיה בדור שלי לצורך העניין עוד איזה מלאך אחד, קוראים לו מלאך אברהם, לבין כך אם אני אזכה לברוא הרבה מלאכים שכולם יאמינו בקדוש ברוך הוא וכולם יזכו להתפלל וכולם יזכו להאמין בקדוש ברוך הוא, על ידי כך כמה מלאכים ייברו? המון, מיליארדי מלאכים ייברו, מאוד, כך שאני יהפוך את עצמי ויתקן את מידותיי ואני יהפוך להיות מלאך, אז יהיה מלאך אברהם בסדר גמור, ואף אחד לא ישמע לאחר מכן על הבנים שלו, ואף אחד לא ישמע על בני דורו. אומר אברהם, אבינו, אם ככה היו עושים כולם, היה נאבד העולם. לכן מה השנבח קרא היחיד לאברהם, אברהם או אבי. למה? כתוב, הגמרא אומרת, איך אנחנו יודעים שאדם בעצם אוהב את הקדוש ברוך הוא? אנחנו אומרים, ואהבת את ה' אלוהיך, בכל לבביך, בכל נפשך ובכל מאודיך. אומרת הגמרא, מה זה ואהבת? אומרת הגמרא, שיש שם שמיים מתאהב על ידך, כלומר, אתה תגרום שאנשים יאהבו את הקדוש ברוך הוא. אומרת הגמרא, איך אדם בעצם יגרום שיאהבו את הקדוש ברוך הוא? על ידי כך שבעצם הוא ילך והוא ילמד תורה את עם ישראל, וילך לבוא לדאוג לעם ישראל. כלומר, על זה אומרת הגמרא, על זה אומרים, אשרי אביו שגידלו, אשרי רבו שלימדו תורה, שאדם זוכה בעצם להאהיב את שם שמיים על עם ישראל, על העולם כולו, הוא בא ולמד תורה, דואג לאחרים, מתפלל על אחרים, זה מה שאנחנו צריכים, זה העבודה שלנו, זה אנחנו צריכים ללמוד מנוח. אנחנו צריכים לבוא ללמוד מנוח מה שבעצם נוח לא זכה לעשות בתחילה, ולכן כתוב באמת הנוח, מה כתוב הנוח? שהמבול, מה אנחנו אומרים, איך הוא נקרא המבול? כימי נוח זאת לי. מה זה אומר כימי נוח זאת לי? הכוונה בעצם, ככה אומר הנביא, כתוב, אשר נשבעתי מעבור מי נוח עוד על הארץ. מה זה בעצם נשבע? כן, זה בהפטרה, זה בישעיהו. הפטרה בישעיהו, אנחנו אומרים, נשבעתי שלא יעבור עוד פעם מים של נוח. אז אומר המדרש, מה זה מים של נוח? זה לא מים של נוח.
זה מי המבול. מה, נוח עשה איזה אבון? מה פתאום? נוח לא עשה שום אבון, נוח היה צדיק. הדור שלו עשה אבונות. למה קוראים לזה מי נוח? אומר המדרש, קוראים לזה מי נוח? כי נוח, במילים אחרות, גרם למבול. כי אם הוא היה מדבר עם בני דורו ומחזיר אותם בתשובה ומתפלל עליהם, אז היה יכול למנוע את זה. לכן קוראים לזה מי נוח. לא קוראים לזה מי המבול. כי מי נוח זאת לי. מעבור מי נוח על הארץ. כלומר, הכל קוראים לזה... שובה. הוא בנה את התיבה בכוונה, לאט לאט, אבל הוא עדיין... הוא לא דיבר עליהם, הוא לא התפלל עליהם. הוא לא קיבל עונש של זה שהוא לא התפלל עליהם? הוא נענש. כתוב בחתם סופר, שלכן הוא היה 12 חודשים בתוך כלא. איזה בתוך כלא? בתוך התיבה. שזה העונש שלו. הוא היה צריך להתפלל, בסופו של דבר, עד שהוא לא התפלל, הוציאה ממסגר נפשי, והוא לא יצא מהטבע. משמע שהוא לא יוצא. הוציאה ממסגר נפשי, רק אז הוא יצא. וזה דבר מאוד מאוד מפליא, אבל זה, רואים את זה הנוח, שמה, הנה, החתם סופר כך כתוב, נקרא לכם את הלשון שלו, הנה, מקור 14, לפי עניות דעתי, הרבה רווח והצלה לפני הקדוש ברוך הוא, ולא היה צריך לסגור נוח בתוך הטבע. לא צריך לשים אותו בתוך הטבע, אם השם בחיי רוצה להציל אותו, היה לוקח אותו, אומר לו, שמע, בוא נשים אותך בגן עדן, לזה כמה זה, עד שאני אנקד את העולם, וזהו. אומר החתם סופר, על כן נראה לי, כי נוח ובניו וכל אשר איתו היו בעונש, מה שהיו אסורים בבית הכלא הזה, בתיבה, ונסתערו בה בלי ספק, והיה משפטם שנה תמימה, כמו משפט רשעים בגיהנום, ואחר כך הורשו לצאת לא קודם. כלומר, היה להם מין גיהנום כזה, בעצם 12 חודשים, רק אחר מכן הם יכלו לצאת. למה? כי הם היו צריכים להתפלל על הדור שלהם. זה בעצם מה שהשם מחצה. מחצה שאנחנו נתפלל על הדור שלהם. וזה ודאי וודאי, כמו שתמיד אנחנו מזכירים את הזוהר הקדוש בפרשת שלח לך, שהזוהר אומר שמי שאומר שהתורה היא ספר סיפורים, טיפח רוחו. התורה היא לא ספר סיפורים, התורה הקדושה באה ללמד לנו מוסר חיים. מוסר חיים, העצם הגדול ביותר בשבילנו, שאנחנו גם כן צריכים להתפלל על בני דורנו. וזו העבודה הגדולה ביותר. רבנו הקדוש בספר המיתות כותב שמי שמתפלל על ישראל, הכל אוהבים אותו. אם אתה רוצה שבעצם יהיה אהבה גדולה בין עם ישראל, אדם חייב להשקיע תפילות על עם ישראל. פשוט להשקיע תפילות על עם ישראל. אנחנו לא יכולים לדעת, אדם לא יכול להתבטאות במילים האלו, זה ערב רב, זה כמו שהרבה אנשים אומרים. אנחנו לא אמונים וממונים לדעת מי נקרא ערב רב ומי לא ערב רב. הרבה מאחינו והרבה מקרובי משפחה שלנו והרבה מאיתנו, שאנחנו בעצמנו פעם היינו רחוקים, הרבה מאיתנו, זה דבר שרחם עלינו, זה דבר של דבר, אז מה נגיד על ההוא פתאום, בדיוק היום, אברך אחד יקר, כן, בדיוק, אברך יקר מהישיבה, אמר לי, אצלנו זה קצת, אנחנו אומרים, ההרגשה של המשטרה, קצת יותר מרגישים אותה יותר מאשר פה. אז איזה מישהו אחד אמר לי על המשטרה, איזה ערב רב אלו. אמרתי לו, איך אתה אומר ככה, ומה עם אחים שלך? יש לך שתי אחים במגב, מה עם איתם, שתי ערב רב? הוא אומר לי, לא, הם. אמרתי לו, מה זה שונה הם מהם? אין דבר כזה, אין דבר כזה. אם אתה אומר עליהם, אז גם הם. אין דבר כזה, צריך להתפלל על עם ישראל. זו העבודה שלנו, העבודה שלנו היא להרבות אהבה. אנחנו לא צריכים להסתכל בכלל על הצד השלילי. אנחנו צריכים כמה שיותר להסתכל על הצד החיובי, לראות כמה שיותר את הטוב בשני. לחפש את הטוב בשני, זו העבודה שלנו. בדיוק השבוע שעבר היה הילולה של רבי לוי יצחק ברדיצ'וב. כמה כל דבר הוא היה מחפש רק את הטוב בישראל. רק את הטוב. הוא היה רואה יהודי שמתעסק עם תלית ותפילין בעגלה, מתקן את העגלה, והוא מניע, ועם באמצע התפילין, מה הוא אומר? הוא אומר, תראה את עם ישראל, אפילו בזמן שהם מתקנים את העגלה המתפללים. כל דבר תסתכל בצורה טובה, במקום תסתכל בצורה רעה, תסתכל בצורה חיובית, בצורה מכובדת. זה העיקר העיקרים, זה העבודה שלנו הגדולה, שאנחנו צריכים ללמוד מנוח. אנחנו חייבים ללמוד מנוח להתפלל על עם ישראל. הקדוש ברוך הוא קורא לנוח מי נוח, מי המבול, בגלל שהוא לא התפלל על עם ישראל. וזה העבודה שלנו, כי בעצם... נוח בסופו של דבר נהנה שהוא היה בטבע. זה לא איזה מין מתנה שהוא בעצם היה. כתוב ככה, אני אקרא לכם את הפרקי דרבי אליעזר. אומר הפרקי דרבי אליעזר. י"ב חודש עשו כל הבריאות בטבע. והיה נוח עומד ומתפלל לפני הקדוש ברוך הוא ואומר, ריבון כל העולמים, הוציאני מן המסגר הזה, כי עייפה נפשי מריח הריות ודובים ונמרים, ויכתירו לך כל הצדיקים כתר מלכות, שהוצאתני מן המסגר הזה, שנאמר, הוציאה ממסגר נפשי, ביכתירו צדיקים כי תגמול עליי. כלומר, הקדוש ברוך הוא ביקש מהשם בך, תוציא אותי מהמקום הזה שאני יכול להודות לך. כלומר, פתאום נוח הבין את הדבר הזה. כלומר, אני כבר עייף, אני נמצא בתוך מסגר, תוציא אותי בפנים. אז זה, אז הכוונה בעצם שהצדיקים שהוא ייצר אחר כך. זה הכוונה. הצדיקים שבעצם אני ייצר, אני אביא עוד, השם ועבר וכל הצאצאים שלו, אברהם אבינו וכו'. אז זה בעצם, מי יכתירו צדיקים ותגמול עליי? כלומר, תוציא אותי מהמקום הזה. אז לכן, באמת השם ברך שם אותו דווקא בתוך תיבה. באמת מובן
למה השם ברוך לא שם אותו באיזה עונייה, באיזה בית, או לא יודע מה, שם אותו דווקא בתוך טבע. אז כתוב בדקל מחנה אפרים, רבנו הקדוש בקוטי המורן גם כן מביא איזה בתורה ת' העניין של הטבע, רבנו אומר מה זה הטבע? רבנו אומר שהטבע זה טבעת התפילה. כלומר, זה הטבע, כך כתוב בדקל מחנה אפרים, שטבע, מה זה טבע? בעצם צוהר תעשה לטבע, מה זה צוהר תעשה לטבע? כלומר, תעשה חלון לטבע שאתה מוציא מהפה שלך, כלומר, לתפילה. הטבע זה טבעת התפילה, כך? כן, יפה מאוד. כי הקדוש ברוך הוא בעצם, איך הוא הציל את נוח? על ידי שהוא הביא אותו לתוך הטבע. לכן, גם כן, אנחנו צריכים גם כן צוהר תעשה לטבע. אומר רבנו בקוטי מוהר"ן בתורה ט', אומר רבנו, צוהר תעשה לטבע, יש שאומרים חלון, מה זה רש"י מביא שתי פירושים, יש שאומרים שזה היה חלון, יש שאומרים שזה אבן טוב. אומר רבנו, שמה ההבדל בין האבן טוב לבין החלון? החלון הוא מאיר אור בעצם שאין לו אור מעצמו, אור מבחוץ, והאבן טובה יש לה אור מעצמה. אז רבנו שם מביא גם כן, שזה בעצם יש שני סוגי בני אדם. יש אנשים שהדיבור שלהם בעצם היא כמו אבן טובה, יש להם אור מעצמם, שזה בעצם הצדיקים יותר, ויש כאלו שהם עצמם אין להם אור, הם כמו חלון. שאתה מאיר בו, הוא יאיר. יש הרבה מעם ישראל ככה, שבעצם הוא מבחינה שגם כן צוהר, הוא חלון, אבל מה? אתה צריך שיבוא אור בשביל להעיר בו. ברגע שאתה תביא לו אור בו ותעיר בו, על ידי כך תעיר. וזה הכוון הצוהר תעשה לתיבה. אומר רבנו שעל ידי כך תבוא ותכלול את כל דיבורי התפילה בשתי הסוגי הבחינות. גם מבחינת צוהר אבן טובה, שזה בעצם הדיבורים שיש להם אור מעצמם, וגם צוהר הכוונה אור מבחוץ. וזה העבודה שלנו פה בעצם. וזה מה שהקדוש ברוך הוא בא ורימז לנוח. בא השם בך רימז לנוח, אמר לו, צוהר תעשה לתיבה. כלומר, היית צריך לבוא ולהתפלל על עם ישראל, להתפלל, יותר נכון, על הדור שלך, אז עוד לא היה עם ישראל, הכוונה להתפלל על הדור שלך, שזאת העבודה שלנו, להתפלל על הדור שלנו. אז באמת נכון, ראיתי שעל תולדות אומר, תולדות יעקב יוסף, תלמידי של הבעל שם טוב אומר, מה זה צוהר? הוא אומר שצוהר זה בעצם, זה מילה שאפשר להפוך אותה לשלוש סוגי מילים. יש בו צוהר, זה גם כן מילה של צרה, רצי וצוהר. כך הוא אומר, צרה, רצי, צוהר. מה הוא אומר? כלומר, השם בך אומר לנוח, שעשה גם כן צוהר, דיינו, תהפוך את מהצרה לרצה, הכוונה לריצוי, ובעצם על ידי כך יהיה צוהר למתק את הדינים. השם ברוך אומר לו, מצרה תהפוך לרצה, ואז יהיה בעצם צוהר להפוך למיתוק הדינים. אז זה בעצם העבודה שלנו, וזה העולם, ולכן עכשיו מובן טוב. ונוח, מה הוא עשה? הוא נוח מצא חן בעיני השם, אז מה ששאלנו בהתחלה, שמה פתאום בעצם, בסופו של דבר, הקדוש ברוך הוא בא, והפך את מידת הדין, מידת הרחמים, על ידי תפילתו של נוח. כי בתחילה נוח לא היה לו בעצם אמונה בעצמו, כך כתוב, לא היה לו אמונה, הוא בעצם חשב שלא, שהדור שלו לא ראויים, ולא בעצם אין להם שום זכות, שום סיכוי, בעצם לא חשב להתפלל עליהם. רק אחרי שהשם ברוך אמר לו, צוהר תעשה לתיבה, ותדע לך שיש שני בני אדם, ואני אבקש ממך שתבוא, השם ברוך בעצם לימד אותו שהוא צריך לבוא ולהתפלל, רק אז הוא בא והתפלל. אמנם כבר לא היה על מי להתפלל, כי כבר העולם נאבד כולו, אז לפחות הוא התפלל בעצם על הדורות הבאים, אבל זה הכוונה. גם על נוח נחתך גזר דין, למה? כי בעצם מההתחלה הוא לא התפלל לבני דורו, אז גם עליו נחתך גזר דין, בעצם מה? שהוא יבוא ויהפוך את מידת הדין מידת הרחמים. אך מה קרה? אלא שמצא חן בעיני השם. כמה, בעצם איך הוא מצא חן בעיני השם? על ידי שהשם בך הכניס אותו לתוך התיבה בעצם 12 חודשים, והוא בא והפך מידת הדין מידת הרחמים, אז זה בעצם הוא בא והשיג את זה. הוא אומר, כל הדבר הזה היה בגלל שלא התפללתי על דורי, שזה נענשתי. אז פה בעצם הפך מידת הדין מידת הרחמים. וזה כמובן קצת מאוחר, אבל טוב מאוחר מאשר בכלל לא. ואנחנו רוצים לצפות מעצמנו עוד לפני הזה, שאנחנו חייבים להשקיע בתפילות על עם ישראל. חייבים להשקיע בתפילות על עם ישראל. עם ישראל ממש צריכים הרבה הרבה תפילות. והתפילות הכי הכי גדולות בעצם מתפלל על עם ישראל, שהקדוש ברוך הוא ייתן להם דעת, ייתן להם שכל. כי בסך הכל אף אחד לא עושה ברוונה. כולם בעצם, אנשים, תינוקות שנשבו, אנשים באמת לא מתכוונים לעשות רע, אף אחד לא מתכוון לעשות רע. שהוא צריך להתפלל עליהם. פלל שהשם בך ייתן להם דעה. ובסופו של דבר רואים שמדברים עם בן אדם, בסופו של דבר הוא מתעורר, הוא פתאום רוצה לשנות את עצמו. אז זה העבודה שלנו, העבודה שלנו בעצם לבוא ללמוד מנוח. צריכים להתפלל בעצם שהשם בך ימתיק מעלינו את הדין. וזהו, השם בך יזכה אותנו בעזרת השם יתברך. חזקים וברוכים תהיו. שרות טובות. רבי חנניה. רבי חנניה, אין רבי חנניה.